שנה טובה ומבורכת, קלי חרוניה, קלי הבראיקי חרוניה, Happy Jewish New Year. אנחנו עכשיו עומדים כמה ימים לפני ראש השנה, ואחד מהדברים העיקריים בראש השנה זה תקיעת השופר. ביוונית, דרך אגב, ראש השנה פירושו פרוטו חרוניה, היום הראשון של השנה החדשה. ואחד מהדברים העיקריים זה להזכיר לכל העולם כולו שהקדוש ברוך הוא, התאוש, האלוהים, הוא המלך, הוא הבסיאס, כמו שאומרים ביוונית. דרך אגב, המילה בסיליקום של הצמח מגיע מהמילה בסיליקוס, הכוונה מלכותי. One of the most important things in Rosh Hashanah, in the Jewish New Year, is to, in Greek we say protochronia for Rosh Hashanah, is to remember that the God of Theos in Greek is the Melech, is the King of the Universe. Vasilias, how we say in Greek. And also, one of the most important things is to blow the shofar, the mitzvah to blow the shofar. Shofar in Greek is keras, kerato. אחד מהמצוות העיקריות ב... ראש השנה זה לתקוע בשופר, ביוונית זה קרס, קרתו, המילה לשופר, על מנת לשקור את הגטת יצחק, אברהם ויצחק, ושהקדוש ברוך הוא יעמוד לצידנו לזכר הגטת יצחק. That we want also remember, that God will remember us for לטובה, for good.